שתי תרבויות בעם היהודי. שתיהם יהודים, שתיהם קיימים מצוות, שתיהם לומדים תורה, שתיהם מאמינים בברכות של השם, שתיהם רוצים עולם הבא. בתרבות אחד השם אומר, ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. את התרבות של יעקב אני אוהב, את התרבות של עשיו אני שונא. מה נקודת השוני? מה נקודת השוני? אומר רבנו הכלי יקר, נקודת השוני במה שברך אותם אבא שלהם יצחק. כי את עשיו ברכו בעל חרבך תראה, על חרבך תחיה. כי היורש ארץ בחרבו אין לך לסתים מזוין יותר ממנו. ובברכת יעקב נאמר, וייתן לך אלוהים. לשון נתינה, מתנה. יעקב אבינו חי במתנות מהשם, מתנות לא חוטפים. אם מגיע על ישם ייתן לי, לא מגיע על ישם נותן לי. לא לוחמני. לא תופס חרבות ביד, מביא איתו 400 איש, אני אראה לו מה זה. מגיע לי אני אקבל, לא מגיע אני לא אקבל. 63 שנה הוא רואה את אבא שלו, אוהב את עשיו, הוא יודע מי זה עשיו. בענערה, מורסה, הרג את הנפש. 63 שנה הוא רואה את אבא שלו, אוהב את עשיו, אותו לא אוהב. אפילו שהוא בא לברך אותו, אמא שלו אומר לו, תשמע, אם תבוא יעקב, הוא לא יברך אותך, צריך להתחפש לעשיו שיברך אותך. למה אמא? שיברך גם אותו וגם אותי. מה יש בזה? אני בן שלו. לא, אותך הוא לא יברך. אתה רוצה שהוא יברך אותך, אתה חייב להתחפש. 63 שנה צריך לבוא לאבא שלו, להגיד לו, אבא, למה? למה אתה לא אוהב אותי? אתה צריך להביא איזה בלש, צלם קצת את עשיו, מה עושה? נביא תמונות לאבא, נראה לו מה אבא. יעקב הוא לא לוחמני. אם השם קבע שאבא לא אוהב אותי, זה ככה הכי נכון, ככה צריך להיות. אם השם ירצה, ייתן לי מתנה שאבא יאהב אותי, ייתן לי, לא ייתן, לא ייתן. וייתן לך אלוהים, מתנות מהשם. אני לא נלחם על מה שמגיע לי. אם מגיע לי, השם יביא לי. לא מגיע, אני לא אקבל. עשיו, המהות שלו על חרבך תחיה. אתה לא נותן לי? אני אראה לך מה זה, יש לי עורך דין אחר כך, תראה מה יראה לך מה זה. יש לי עורך דין איך הטוב, יוצאים לך את הכסף עם ריביות, את פחד. זה עשיו. לוחמני. מה מגיע לי אני אקבל. לא יבוא בטוב, יבוא בכוח. אומר רבנו הכלי יקר, כי את עשיו ברכו בעל חרבך תחיה, כי הוא יורש ארצו בחרבו, אין לך לסתים מזוין ממנו. ובברכת יעקב נאמר, וייתן לך אלוהים. בברכת עשיו לא הזכיר נתינה. לומר שבחרבו יירש ארץ, ולא על ידי מתנת אלוהים. אבל יעקב, מה שנותן לו השם, נאמר בברכתו, וייתן לך אלוהים. ולכן נרגיש יצחק שנכנס עם עוגן העדן. יעקב יש לו שיטת חיים, לבן גונב אותו, 20 שנה גונב אותו. גנובתי יום, גנובתי לילה, ואתם מדעתכם כי אביכם אתל בי. החליף מזכורתי 10 מונים. מילה הוא לא אומר לו. נראה אותך מחר, אתה תראה בתלוש מזכורת, המעסיק לקח לך את המפתחים שלך, את הפנסיה. מה אתה עושה לו? אין לך פנסיה. אתה מפריש כספי פנסיה, נכון? לקח לך אותה. מה אתה עושה לו? מה זה? ערוץ 2, ערוץ 13, ערוץ 14, כל המדינה תדע על זה. אתה גונב אותי? יעקב אבינו אומר, הוא גונב אותי 20 שנה. ביום גונב אותי, בלילה גונב אותי, יתל בי, החליף מזכורתי. טוב, תעשה משהו. אני מתנת שמיים, מגיע לי, אני אקבל. ולא נתנו אלוהים להרע עמדי. השם נלחם בשבילי, אני לא נלחם. אני לא לוחמני. מה? מה הוא עשה? אני אסביר לך, זה ארוך, זה ארוך, זה אני אסביר לך. לא. הוא גד לי בנבואה. הוא אומר רשי, הוא גד לי בנבואה. אם הוא לא היה מצווה בנבואה, הוא לא היה עושה את זה. מה זה נבואה? השם ביקש הוא יעשה את זה. רבקה אומרת לו, הנה הוא גד לי כי אביך, ברך את עשיו אחיך. אז אומר רשי, מה זה הוא גד לי בנבואה?
באו לי בנבואה, אמרו לי, יעקב צריך לגנוב את הברכות. זאת אומרת, בלי יצחק ברדיצ'ו, למה צריך לבוא דרך גניבה? אומר, השם רצה שזה יהיה דרך גניבה, למה? כדי שנוכל לגנוב את הדין ממידת הדין תמיד. יצחק הוא מסמל את הדין. שנוכל לגנוב את הדין. שאם אדם יבוא חייב לדין, נוכל לגנוב את המשפט. מה זה לגנוב את המשפט? תן צדקה, השם יפדה אותך. תעשה זה, יפדה אותך, השם. לגנוב את הדין זה נקרא. שלא ילכו איתי לפי הצדק, לפי היושר. זה העניין בפני עצמו. תראו את המהות של יעקב אבינו. 63 שנה הוא יודע, אבא שלו לא אוהב אותו, לא מקרב אותו, מקרב את איסף. מי זה איסף? מה אתה הולך לאהוב אותו? קום תגיד לו, אבא, למה? אפילו לא אומר, הוא אפילו לא מרגיש מקופח. הוא לא מרגיש לא בסדר. ככה השם רוצה, זה הכי נכון. אם מגיע לי, השם ייתן לי, הכל מתנות. לא מגיע לי, השם לא נותן לי. אני לא נלחם בשביל עצמי. לא לוחמני. ויתן לך אלוהים, הכל אני אתן לך, אומר השם. תחכה לשם. באו עוד שתי שבת נקרא, נשים את הבת שלו. וחרש יעקב. בנים שלו התחילו להשתולל, מסחר אבות, סכינים, החזון יעשה את הכל. אמר להם, כלי חמאס, אתם לכו לעזה, אתם לכו, אתם לחמאס ניקים לכו. אתם לוחמנים, אתם? בסודם, אל תבוא נפשי, אל תזכירו אותי, אתם איתכם אף פעם, אני רוצה שתזכירו אותי. חלקם ביעקב, אני אעשה אתכם עניים, אני אעשה אתכם. כאילו, אתם שיהיו עניים. אנחנו היינו שמים אותם במזון הגבורה, היינו שמים אותם. לכו, אתם... לוחמנות. לא רוצה אותם השם. לא רוצה את הדרך הזאת השם בעם היהודי, אומר השם. אומר יעקב אבינו. השם רוצה שיהודי ידע, מה מגיע לי אני אקבל, בלי לריב, בלי להתקוטט. כל נתיבותי השלום, אם זה לא שלום, זה לא נתיב של התורה. זה לא נתיב של התורה, זה מחוץ לקו הירוק. יש כבישים מחוץ לקו הירוק, נכון? מה זה אומר? לא שייך למדינת ישראל. שם יש שלטון מקומי, שם יש משטר צבאי. שבילים שהם מלחמות, מריבות, זה לא מהתורה. זה לא מהתורה, השם לא רוצה את זה. כל נתיבותי השלום, מגיע לי אני אקבל, לא מגיע אני לא אקבל. ואומר רבנו הרמב״ם, שבט לוי לא זוכים לעצמם בכוח הגופם, אלא הם חיל השם. שבט לוי, השם בחר בהם. כי בו בחר השם לא כחלה, מה לא מתקוטטי. יש אישה רוצה שבעלה יפסיק ללכת עם החבר שלו הזה, הוא מקלקל אותו, לוקח אותו לקזינו, סמים. אם היא בשיטת יעקב אבינו, חכה לשם, פללת, יושב אוהלים, אשתם יושב אוהלים. מה זה אשתם, אומר רשי? אשתם, רשי בפרשת שופטים כותב, תמים תהיה עם השם אלוהיך, קבל את כל המאורעות עליך באהבה, ואל תחקור אחר העתידות. קבל הכל באהבה, זה מה השם רוצה, אני צריך רק להתפלל. רק להתפלל. אם אישה מבית יעקב, השם, תעשה צדקות, תקום חצות, נצח חמה, תעשה תעני דיבור, כמו שהגר"א כותב, רגע שחוסם את פיו, זוכה לאור הגנוז. אין כוחנו אלא בפינו, יש לנו כוח אחד, זה הפה. אבל אם משיטת עשיו, אתה לא שומע לי, אתה הולך עם החבר הזה, אני לא מדברת איתך, אני איתך גמרתי, אני עובר את חדר, לוחמנות, לוחמנות, לוחמנות. על חרבך תחיה. שיטת עשיו. אומר רבנו הרמב״ם, שבט לוי לא זוכים לעצמם בכוח גופם, אלא עם חיל השם, שנאמר ברך השם חילו, והוא ברוך הוא זוכה להם. לא מפעילים את הכוחניות לקבל עצמם. שם נתבעה, שם עינת חולקי, אתה תומך גורלי. הבן ישחי אומר, השם הכי קדוש של הקדוש ברוך הוא זה נחל. נפשנו חיכתה לאדוני. אני מחכה לך, השם, שתפתור את הבעיה. אני מתפלל, אני קם חצות, אני נותן צדקות, תעני דיבור, תפילות, שבת, עבודת מידות, אתה תפתור את הבעיה. אני עשיתי השתדלות בדרכי נועם, לא הלך, אתה תפתור את הבעיה, השם. אתה תפתור את הבעיה, מחכה לך, השם. זה המהות של יעקב אבינו.
بوابة يعقوب بيت عساب صنيتي با عساب ربع موت إشي موشي تو ملي ملخيم ويفجيبوا ملخي إلوهيم اشتحفي له 7 פעמים أنا لو رب لو متكوتت וישתחו 7 פעמים עד גשתו עד אחיו. זה שליטת יעקב. כשהבנים שלו סטו מהשיטה הזאת, הוא זרק אותם אצלו. אומרים, זה לא שיטת עם ישראל זה. אתם לוחמניים. כי אין לך ליסטים מזוין מהיורש ארץ בחרבו, אומר הכלי יקר. אתה משפיל את החרב שלך, אתה מפעיל. כי לא בחרבה מרשו הארץ, אומר דוד המלך בתהילים. ואומר רבנו הרמב״ם, ושבט לוי לפי שהם משרתי השם, לא נעים להשתמש בכלים החטופים מיד בני האדם במלחמה, בחרב וכידון, כי לא יבוא בית השם רק דבר רבה דרך שלום, ויושר ואמונה, ולא שיקעב עליו לב איש או אישה. שבט לוי, אומר הרמב״ם, לא נוחלים נחלה בביזה. אם יש ביזה, יש מלחמה, ניצחו עם ישראל, הם לא מקבלים חלק בביזה. למה? אומר הרמב״ם, כי משרתי השם, לא יבוא בית משרתי השם, לא נהיה להם להשתמש בכלים החטופים מיד בני אדם במלחמה, בחרב וכידון, כי לא יבוא בית השם, רק דבר הבא דרך שלום ויושר ואמונה. ולא שידעב עליו איש או אישה. אם יש למישהו איזשהו כאב על הדבר הזה, הוא לא נכנס לבית שלי. למה? אם דבר שבא דרך מלחמה, זה לא רצון השם. זה לא רצון השם. במשך כל הדורות הדורות. מה? יהושע כבש את הארץ. לא, כל הדורות היו מלחמות. אין מה עם מלחמות, אבל שבט לוי, אומר שבט לוי. שבט לוי משרת... אנחנו גם עם ישראל, לא רק שבט. כן, אבל הרמב״ם מסביר מה זה משרתי השם. שבט לוי נבחרו לשרת את השם. אתה רוצה להיות אוהב משרת את השם, נכון? מה זה משרת השם, אומר הרמב״ם? לא יבוא בית משרתי השם כלים החטופים מיד בני אדם. כי לא יבוא בית השם רק דבר הבא דרך שלום ויושר ואמונה, ולא שידאב עליו לב איש או אישה. יש מריבה על זה, לא רוצה את זה אצלי. לא רוצה את זה אצלי. רבו על זה, אל תביא את זה לבית שלי. רבו על הכסף של הירושה, זה לא רוצה אותו. יש מצוות לעם, לעם יש מצווה, לכבוש את הארץ, מצוות... אבל ברמת הפרטיות... שהמועדים יוצאים מלחמה על עם ישראל. זה משהו אחר, יש מלחמת מצווה, יש מלחמת מצווה, יש מלחמת חובה, יש... אז יעקב הופך להיות... זה משהו אחר, זה ציווי של השם. אבל פה שאנחנו מדברים על איך אומרים דבר פרסונלי, אין לך מצווה להילחם. מצווה פרסונלית, תאמין בשם, זהו, זה מה שרוצה השם. השם מנהל את העולם. אני צריך לחכות לו. כשזה יגיע לי, זה יגיע לי דרך מתנה. לא יגיע לי במלחמה, לא יגיע לי במריבה, הוא לא שילם לי את הסחירות. אני יכול לקחת אותו לבית משפט, להראות לו מה זה. שאלים את זה עם ריבית גם כן. אבל אם אני רוצה את שיטת יעקב, מה יעקב היה עושה? אם לבן גנב אותו מ-20 שנה, הוא לא דיבר איתו כלום, אז מה היה עושה? בוא נעשה עולם, מה שמגיע לי, אתה תיתן לי, אני מחכה לך, השם. אם אישה רוצה לשנות את בעלה, היא לא תריב איתו, לא תעשה לו פרינציפים. אם תלך בשיטת יעקב אבינו, רק תפילה לשם. רק בקשות לשם. תהילים, צדקות, קברי צדיקים, תעני דיבור. יושב אוהלים. את הכוח שלי אני אפעיל באוהל. עשיו בדיוק הפוך. יורש ארץ בחרבו, מה שמגיע אני אקח בחרב שלי. לכן אומר הרמב״ם, משרתי השם לא יבוא לביתם דברים. שבאו וחטפו אותם דרך מלחמה, דרך... מה שיכאב עליו לב ושאישה לא ייכנס לבית שלו, משרת השם. רק מה שבא דרך שלום, דרך אהבה. לכן הכתוב אומר, אשר בך ירוחם יתום. אשור לא יושיענו, הסוס לא נרכב, לא נאמר עוד היום למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. אומר המלבים הקדוש. שרק מי שאין לו עוזר וסומך מצד הטבע, כיתום הזה, אתה תרחם עליו. וכן האדם, כשאין לו ביטחון ותקווה על שום דבר, נמצא רחמים אצלך. השם ברוך אומר, למי אני אעזור? מי שמרגיש יתום, מה זה יתום? אין לי קשרים,
אין לי מישהו שיעזור לי, אני צריך רק אותך השם. אני זה רק אתה תעזור לי, כמו יתום. אשר בחיי, אתה תמצא את הרחמים שלי אתה. אני אומר, אתה מרגיש, אני אראה לו מה זה, מה אני צריך, אני אראה לו, אני צריך את השם, אני לך אראה לו מה זה. מה זאת אומרת, אני אתפוס אותו, אני אראה. אתה יכול להסתדר בלעדיי, אומר השם? איך תסתדר? אני לא, אני צריך אותך השם, אני מחכה לך השם. אני מחכה לך השם. אשר בך ירוחם יתום, אני ארחם עליך. והיא אדוני משגב לדח. מה זה לדח? אני, כלום אין לו. אין לי כלום בחיים, אני צריך אותך השם. אתה מרגיש שאתה צריך אותי, תלותי בי, אני אבוא עזור לך. אני אומר, אתה מרגיש שיש לך את הקשרים שלך ואת האנשים שלך. כמו שאומר חובת לבות, מי שמסיר ביטחונו מהשם, הקדוש ברוך הוא מסיר השגחתו ממנו. מי שתולה ביטחונו בשר ואדם, אומר, יש לי מישהו בעירייה, הוא יסדר לי את הבעיה. יש לי איזה מישהו שם, איזה חבר ככה, יש לו כסף, הוא יעזור לי. הקדוש ברוך הוא מסיר השגחתו ממנו. ומי שתולה ביטחונו בקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, אני רק אתה אליך, אדוני, נשאתי עיניי. שמה, רק אתה השם, רק אליך אני מסתכל. רק עליך אני מסתכל, לא מסתכל על אף אחד. שמה כל תחנוני כגודל רחמיך. אתה פונה אליי, אתה צריך רק אותי? אתה סומך רק עליי? אני לא עובד עם שותפים, אומר השם. השם אחד. כן, רק אתה השם, אני אבוא לעזוך. אני מרגיש לא הולך לו בשלום בית, הוא אומר, אני חנך את אשתי, אני אראה לה מה זה, אני אראה לה מי הגבר. אתה מרגיש שאתה יכול להסתדר לבד? לך להסתדר לבד. אם אדם בא אומר, השם, אני צריך אותך, תעזור לי, תשנה אותה, תכניס אותה לראש, תשנה אותי, תכניס לי אמונה, תכניס שזה הכי נכון. אתה פונה אליי, אתה זקוק לי, אני אבוא לעזוך. לכן אומר המלבים, אשר בך ירוחם יתום. לכן כתיב, נותן לי ואימה לחמה. מה למה לבהמה נותן את הלחם? למה נותן לחיות לחמם? החיות טורפות, אותו תסתדר לבד. אומר, נותן לי ואימה לחמה. אומר המלבים הקדוש, כי האל יתברך רוצה בחלושים ובשפלים, לא במתגברים בכוחם וביכולתם. מה הרגישה, מאיפה יבוא לי אוכל אני? אין לי ציפורניים, אין לי שיני המטרוף, אין לי. אני אתן לך את האוכל שלך, אל תדאג. אבל אם אתה מרגיש שאתה בריון, אתה חזק, אתה יכול, לך תסדר לבד. לך תסדר, לך תביא לך אוכל. תראה מה הוא אומר, כי השם יתברך רוצה בחלושים ובשפלים. ולא במתגברים בכוחם או ביכולתם. לא בגבורת הסוס יחפץ. לא בשוק האיש ירצה. מי השם רוצה את המייחלים מחסדו? מה זה מייחלים? מחכה לך, מייחל לך, מחכה לך. כמו שאני מחכה בתחנה לאוטובוס, אני מחכה לישועה שלך. היא תבוא, אתה תעשה פתרון, השם. היה אצלי זוג, שלום בית, 16 שנה נישואים. אשתו אומרת לי, לידו, ליד בעלה, תאמין לי הרב, אנחנו צריכים להתגרש. אין לי שום סימפתיה אליו. אני רואה ערבי, יש לי סימפתיה יותר מאליו. אני אומרת לך, הרב, אנחנו צריכים להתגרש. אין לי מה לעשות איתו יותר. הוא יושב לידי, הוא שומע את זה. לא. אה? לא, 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 לא. הוא אוהב אותה. אומר לי, הרב, אני אוהב אותה. לא יכול להיות בלעדה. אבל תראה, היא לא אומרת, מה אני אעשה? התגרש, היא לא רוצה אותי, זהו. 16 שנות נישואים ולא רוצה להסתכל עליי. אתה אוהב אותה? כן. תחכה לשם. הוא מחכים לאוטובוס קו 4. מחכים. לא בא, יבוא עוד מעט. תחכה. מה תחכה? תשאר בבית, כלום לא קרה, לא מתגרש. תשאר כך, אל תאהבי אותי. אני מחכה, אני מתפלל, אני אעשה חצות, אני אעשה נצח חמה, אני אעשה צדקות. את תשתני. השם הופך. הפך לי בם. תשועת השם כערף עין. אפילו חרף חדל, התייאש מהרחמים. אם אתה אומר לי, אתה לא אוהב אותה, לך תגרש. לא, אני אוהב אותה. אתה רוצה אותה? כן, אבל היא לא אוהבת אותי. חכה, השם יעשה שהיא תאהב אותך.
אומר, השם רוצה בחלושים, אין לי, אני לא יודע איך לשנות את זה. תחכה לי. אני רוצה אדוני את מי? את המייחלים. תחכה. אני אעשה לך חסד, לא מגיע לך, אני אעשה לך חסד, נתואב אותך. אבל תחכה, סבלנות. אני אתן לך את זה. אני רוצה לראות שאתה מאמין בי. אתה תראה שישתנה. השתנה. אני רואה אותם בכל המועד, מעמיסים את האוטו, נוסעים טייל, סוכות אחרון. אמרו לי, אה, נוסעים קצת לצפון, לטייל. איזה יופי. נוסעים ערבי לטייל. מסתדר, עובר. היום, אדם חושב ככה, מחר הוא חושב אחרת. האדם הפכפך. יש בוחר מכשיר משנה, משנה עיתים, מחליף זמנים, מסדר כוכבים, זה העבודה שלו. חכה לך שאני לא עושה שום דבר, אני מחכה לך. עד ככה, אני אקח לך את האוטו, אני אסגור לך את החשבון בנק, הכל כרגיל, תן, תשפיע בבית, שפע טוב, אל תאהבי אותי, לא צריך. השם יעשה שאת תאהבי אותי, יום אחד. היו שניים בחדרים נפרדים. אמר, אל תמנע כלום בבית, אוטו, דלק, כסף, קחי מה צריך, קחי, קחי. לא מדברת איתו, בא בערב, סוגר את עצמה בחדר. חיכה לשם, פלא, נצח חמה, תפילות. פתאום. משתנה הכל. אז הוא אומר, אמן בי, נותן לי ואימה לחמה. הרב חידה כותב שהדוב בחורף הוא יושן, הרי יש לו תרדמת. שנת החורף של הדובים. הוא אומר, איך הוא אוכל שש חודשים? הוא לא יוצא לצוד. אז הוא אומר, החידה הקדוש, בהמה, נותן לי בהמה לחמה, גימת ריח חלב דוב, שהדוב יונק חלב מאצבעותיו ומתפרנס מזה. אומר, החידה, הדוב בחורף, השם עושה לו מתוך האצבעות חלב. הוא עושה ככה, יוצא לו חלב. מזה הוא מתפרנס, אומר הגאון החידה. למה אין? אין חורף, הכל כפור, אין לו מה להביא. אז אין לך מאיפה להביא, אני אביא לך. אתה סומך עליי, אני אביא לך. הכפירים שואגים לטרף לא יקבלו, עד שיבקשו מאל אוכלם. אני צריך אותך השם. ולבקש מאל אוכלם. זה שיטת יעקב, אני מחכה לך השם, אתה תביא לי מה שצריך. אני אתפעל אליך. כי זה מה שהשם רוצה, לא בגבורת הסוס, לא בצ'וקי האיש. מה, יש לי רגליים, יש לי שרירים, אני אראה לו, אני ארוץ, אני... אני לא רוצה את זה, אומר השם. אומר המלבים, פירושו שאינו חופץ באדם שגבורתו כסוס, ומי שבוטח בשוקיו לברוח מן המלחמה. רוצה אותך השם, רוצה אדוני את יראיו, את המייחלים לחסדו. אני מחכה לך, אתה תביא לי ישועה השם. אתה תפתור לי את הבעיה. אני לא לוקח את החרב שלי להביא לי את הישועה שלי. אתה תביא לי ישועה השם. אתה תושיע אותי. אתה תושיענו. אתה תעשה לי נס. לכן, כן? צריך מאוד מאוד להתחזק בשיטה הזאת, שיטת יעקב, תדעו לכם. שיטת יעקב אבינו. לא רב. עשיו אומר, הקריבו ימי אבל אבי, הרגה את יעקב אחי, למה אתה חושב שאתה יכול להרוג אותו? הוא גיבור היה, והיה גיל את האבן מעל פי באר. קודם תראה לו מי זה, מה אתה מפחד ממנו? אני לא רב, הולך, יצחק אבינו. כתוב בחז"ל, זבל פרדותיו של יצחק ולא כספו וזהבו של אבימלך. אנשים היו באים לצ'אנג' מעדיפים לקנות את הלכלוך של יצחק ולא את הדולרים של אבימלך. מיליארדר היה, כתוב, היפרוץ האיש מאוד. מיליארדר. בחופר באר מים, ויריבו, ויעתק משם, אני הולך משם. קח את באר המים. לך מאיתנו כי עצמת מן המאות, אני הולך. אני הולך.
אחר כך הם באו אליו, אבל אבי מלך, ופיכול צרצף אור, או ראינו, כי השם עמך, ואתה נתיב בינים, אתם סניתם אותי, אתם שלחתם אותי, אני לא, אני אהבתי אתכם תמיד, אני, אתם רוצים? בואו תשבו, אין בעיה, נו. שיטת יעקב, שיטת יצחק, שיטת אברהם אבינו. לא לוחמניים. מה מגיע לי, השם, הבטיחו לי על אבא עבודה, לא נתנו. לא רבים אף אחד. לא עושה שביתות, ולא הולך לוועד עובדים, ולא מתקוטט. לא נתתם לי, לא קרה כלום. כשיגיע הזמן, השם ייתן לי את זה. לא הגיע הזמן. לא הגיע הזמן. לא לוחמני. חכה לשם. השם יחליט, זה יגיע אליי. אחד בא, אמר לי, הרב, הבאתי חברת בנייה שהסתכלה בליקויים של הדירה, שקנה דירה מקבלן. והיא לקחה לו את כל הליקויים שיש לו בדירה, הוצאתי 120 אלף שקל מהקבלן, הוא אומר. כל הליקויים שיש בדירה. פה השיפוע של החנון, לא אומר, פה זה. הוא אומר לי, מביא לי את הכרטיס, הוא אומר לי, כך גם הרב, כך גם אתה. הוא לא עשה עבוד. מגיע לו, הוא רוצה קנה דירה, הוא רוצה שלמות. אבל תדע לך, אותו מידה אתה מפעיל בשמיים. פה על אדם משלם לו. גולל אבן אליו תשוב. אתה חיפשת את הקבלן בנרות, איך אומרים, בזכוכית מגדלת? גם השם יחפש לך בזכוכית מגדלת. לא נתן לך דירה שאי אפשר לגור בה, ביוב עולה. תראה דירה, זה בסדר, זה שיפוע שקצת. לא, אני רוצה שה-100% שיפוע בחלון, שאלה לי פיצוץ. אותו דבר השם יפעיל עליך. השם צילך על ידי מיניך, השם הצל שלך. כל תפילה שלך תחלום, יאללה, כנס. כל ברכה שלך לא תכוון, יאללה, עונש. כל שבת שלך תהיה עצוב, תכעס, יאללה, חילל את השבת. אותו דבר אני אפעל איתך, אומר השם. אתה לוחמני, עסקת את זה בכוח, אין בעיה. ואת עורך דין, ואת הזה, שאומר אותו שיטה אני אפעיל עליך. אם אתה אומר איזה קבלן, איזה צדיק נתן לי דירה, איזה שיפוע לא אומר לך, זה מה, אני מושלם, אני. איזה עיקר, יש לי דירה לגור, איזה יופי, גר, אין לי תחת, יש לי תחת כיפת, לא תחת כיפת השם, יש לי קורת גג, יש לי איזה יום. בונה ירושלים השם, הקבלן הזה שותף של השם, בונה את ירושלים. לא אותך אדירה, ביוף עולה, ואני יודע מה יש נזדילות. זה קצת שיפוע, קצת זה. פה על האדם ישלם, לא, תדעו לכם. אתם רואים בן אדם, החיים שלו קשים, כי הוא קשה עם אנשים. אומר הפלא יועץ. הוא קשה עם אשתו, הוא קשה עם הילדים, הוא קשה עם הפועלים, הוא קשה עם השכנים, הוא ביקורתי. הוא אדם, יש לו חיים זרומים, קלים, כי הוא קל עם אנשים. פה יש לו מאחר, לא נורא, יאללה, לא, לא מוריד לו, מחייך לו, טוב, בסדר, יאללה. אשתו לא הכינה ארוחת צהריים, כל המיטה בבית, אבל לא נורא, ביי, ביי, יופי, נאכל פלאפל, איזה יופי, נלך לשלום פלאפל, נגנה פלאפל. מה, נו מכינה אוכל? מה אתה עושה כל היום בבית? מה, רק אני עובד? מה, רק אני צריך להזיע פה? רק אני... איך שאתה מתנהג, התנהגו איתך. יעקב רימה את אביו בסעיר עזים, ככה השם אמר לו. הבנים שלך ירמו אותך גם בסעיר עזים, אותו דבר. וישחטו סעיר עזים והתבלו את הכותונת בדם. אתה בן רימית את אבא שלך, הבנים שלך ירמו אותך. מה אתה פועל, יפעלו עליך. אבל השם, אתה אמרת, נכון אני אמרתי לך, אבל אתה יצרת מציאות. אותו מציאות תקרה אצלך. אותו מציאות. אם האדם סלחן, הרייס לו שיפוצניק, איך אומרים, לא יצא השיפוץ הכי יפה, לא אמר לו, שמע, אני מבועס ממך, מה, לא ציפיתי לזה. איך אומרים, עושה לו מנחוס כזה, איזה עבודה עשית לי, לא, לא, לא מרוצה, מה, אני רוצה להוריד לך, אני לא רוצה לשלם לך, אני...
שם גם אני אגיד לך אותו דבר. איזה שבת נתת לי, מה זה? כל השבת ישנת, לא מרוצה ממך, לא רוצה להוריד לך, רוצה. אם אתה לא יודע איזה עבודה עשית, איזה יופי, אתה אלוף העולם בשיפוצים, אין כמוך. אין כמוך. איזה שיפוצניק אתה, אתה אלוף אתה. איך אני מרוצה ממך. אין עליך בעולם אתה, אין עליך. צבעי בן, איזה צבע, איזה אלוף אתה, תראה מה זה. למרות שיש לך כל מיני, לא אין ביקורות, הכל בסדר, הכל טוב. השם אותו דבר יתנהג איתך. באת, הבאת תפילה, ככה צ'לי בלי, קצת איחרת, קצת נרדמת, קצת גמגמת, קצת... לא נורא, הכרו בבית כנסת, הכרו קם, אין לה, לא נורא. תעביר אותו. אז אמרתי לה, הוא הוצאת מהקבלן 120 אלף שקל, מי יודע מה השם יוצא ממך עכשיו. לא יודע איך יהודי, זה לא עבודת השם. חפץ חיים לא יעשה את זה. גם לא אברהם אבינו. פעם שאלתי מישהו, תגיד לי, היה איזה מריבות שכנים. תגיד לי, אם החפץ חיים היה גר פה, הוא היה מתלונן? אז אמר לי, אני לא חפץ חיים. אמרתי לו, זה הבעיה, אנחנו לא רוצים להיות חפץ חיים. חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי אברהם, יצחק, מתי אני אזכה להיות חפץ חיים, מתי? לפחות שאני יודע שאני לא בסדר, שאני לא חפץ חיים. תמיד תחשוב, מה היה חפץ חיים עושה? מה היה בבא סאלי עושה? רב עם השכן עכשיו? כן, רב איתו. איזה רב איתו בבא סאלי, מה אתה... מה היה נותן לו? ברך אותו, כן. זה מה שעושה, אוהב אותו כבבת עינו, מה זה, יהודי. העולם הוא בחירי, תדעו לכם. אישה הולכת פרינציפים בעלה, אה, אתה ככה, אני אראה לך מה זה, אין בעיה, לא מדברת איתך, עוברת חדר, לא זה, לא זה. לוחמנית? כן, שיטת עשיו. שידעתי יעקב אבינו, הכל טוב, הכל יהיה בסדר, השמש צריך ייתן לי, לא צריך לא ייתן לי, וייתן לך אלוהים, מיטה לשמיים, שמני הארץ, רוב דגן, תירוש, יעבדו חעמים, הכל יהיה לך. לא נלחם. השם מנהל את העולם, אין רע יורד מלמעלה, זה הכל טוב. אין אנשים רעים, אין דברים רעים, אין רע בעולם הזה. הכל טוב. אני הרע היחידי. ככה צריך לומר אדם. אני הרע היחידי בעולם הזה. אה, תראה, הוא גנב אותי, זה לא הוא גנב אותי, זה השם התברכה שיש עליי איזה כתרוג. צריך להיות איזה בעיה בכליות, איזה בעיה... השם אמר, בוא ניקח כסף, נגמור אותך במקום כליות, במקום זה. במקום איזה צינטור עכשיו, תקרא איזה צינטורים, תקרא איזה... ארוך פדה ומציל, פדית אותי, השם אל אמת. זה שיטת יעקב אבינו. אחרי תראו, זה... חורז כל הפרשיות האלה, מההתחלה עד הסוף, זה השיטה שלה. לא רב, לא מתווכח, לא נלחם, כל השיטה. עשיו בדיוק הפוך. אני אביא 400 איש, אני אראה לו מה זה, אני אלחם, אני אריב, אני זה. לא שיטת יעקב. הרבה דברים זה יכול להיות בחיים. שותף שלו לא נחמד איתו, לא נלחם איתו. רצון השם, זהו, זה מקבל את זה. אשתו לא זורמת איתו, זה רצון השם, זה הכי נכון, ככה צריך להיות, זה צריך לקבל את זה. בן שאתה הולך בדרך, זה רצון השם, צריך לטפל בילד כזה. לא נלחם איתו, אתה הולך נגדי, אני עריך, אני מקבל שקל מני, לא מכיר בך, אתה לא בן שלי, אתה לא... זורם איתך.
השם יתברך יעזור בעזרת השם. נזכה לאמונת יעקב אבינו. בעזרת השם, בזכות יעקב, תקבל את הברכות של יעקב. הוא פרץ את הים, מהקדמה, צפונה ונגבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.